מה קורה יוטיוב? אני בר וברוכים הבאים לערוץ שלי. בסרטון הראשון שלי דיברתי על זה שקראתי לערוץ הגיקי קילי, כי אני מגדירה את עצמי כפנגרל די גיקית. עכשיו רציתי לספר לכם סיפור שמוכיח כמה גיקית אני. בתור התחלה חשוב לי להדגיש שהפנדום שלקחתי בו הכי הרבה חלק היה גלי. ומי שלא יודע, גלי הייתה סדרה קומית מוזיקלית על כמה נערים בתיכון ששרו על הבעיות בחיים שלהם. ואני הייתי אובססיבית אליה. ממש. אם יש פה מישהו או מישהי שצופים בסרטון הזה ומבינים למה אני מתכוונת כשאני אומרת אובססיבית, הם מבינים את המשך הסרטון הזה. אם אף פעם לא הייתם אובססיביים לסדרה כלשהי, אני לא חושבת שתבינו, ואפילו יותר מזה אני חושבת שתחשבו שאני די משוגעת. אבל זה מצחיק ואתם תוכלו לצחוק עליי, אז אל תדאגו. עכשיו, את אהבתי לסדרה הזאת אני אספר לכם בסרטון אחר ובהזדמנות אחרת. בסרטון הזה אני רוצה לספר לכם על סיפור שקרה לי שנשאר איתי לכל החיים וקשור לסדרה הזאת. לשחקן אחד בסדרה שנורא אהבתי קראו קריס קולפר. הוא שיחק דמות של נער גיי חמוד שהיה חלק מה-OTP שלי. OTP, למי שלא יודע, זה קיצור ל-One True Pairing, זה שני אנשים שאתם מאוד אוהבים ורוצים שיהיו ביחד. ואני אהבתי אותם עד בלי די. מכיוון שכל כך אהבתי את השחקן הזה, הוא הפך להיות חלק מאוד קבוע בחיים שלי. וכשאני אומרת קבוע, אני מתכוונת שהשם משפחה שלו היה בכל מקום. קראתי לעצמי בר קולפר בחתימה שלי, בפייסבוק, בטוויטר, בכל הרשתות החברתיות שלי הייתי בר קולפר. אפילו במייל. אובססיבית, אני יודעת. אבל זה לא כזה הפריע לי. היו לי אפילו חברות שהיו בטוחות שהשם משפחה שלי היה באמת בר קולפר. וכשאמרתי להם שלא, זה לא צירוף מקרים שהשם משפחה שלי הוא בדיוק אותו שם משפחה של השחקן האהוב עליי, הצלחנו לצחוק על זה, וזה באמת היה די מצחיק. אבל ככל שיותר ויותר התבגרתי, זה המשיך לחזור אליי כמו בומרנג לפרצוף. ומקרה אחד היה רציני. קצת סיפור רקע. אני הייתי נציגה של מועצת הנוער 3 שנים באשקלון. זה שם רציני לחבורה של ילדים שמארגנים אירועים לעוד ילדים מגילאי 12 עד 18, אבל זה היה די רציני שם. נפגשנו פעם בשבוע, היה לנו יו"ר ומזכ"ל ואפילו עובדת עירייה שעזרה לנו לתכנן דברים. והייתה רשימת שמות, ככה שכל מי שהגיע כל שבוע ידענו. ומי שלא היה מגיע הרבה זמן, היה אף מהמועצה. עכשיו אני לא יכולה להגיד שהייתי נציגה למופת, אבל הגעתי לישיבות ואפילו כל פעם שלא הגעתי, נתתי הסבר ללמה לא הגעתי. אבל אחרי 2 שהתנדבתי שם בנאמנות, קיבלתי מייל מהמזכ"ל שאומר לי שאני מוזמנת לוועדת משמר. שזה פחות או יותר דיון עם המזכ"ל, היו"ר והמנחה של המועצה על ההיעדרויות שלי והצבת תנאים אם אני רוצה להמשיך להשתתף במועצה. כשהגעתי לוועדה, היו"ר התחיל לדבר על כל ההיעדרויות שלי והפעמים שלא הגעתי, וזה הלך משהו כזה. אוקיי, בר, אז יש לך פה חיסור, עוד חיסור, הגעה, חיסור ועוד חיסור. ואומנם שוב, ידעתי שאני לא מגיעה הרבה, אבל זה היה מוגזם. אז ניסיתי להסביר להם שזה לא כל כך הגיוני שיש לי כל כך הרבה חיסורים ועוד לא מאושרים, כשהמזכ"ל אמר, חבר'ה, נראה לי שעשיתי טעות. אז מסתבר שברשימת השמות של מועצת הנוער העירונית של אשקלון היו 2 בר חזות ובר קולפר. ואת כל ההגעות ברשימה הוא רשם על שם בר קולפר. ואת כל החיסורים על שם בר חזות. בעצם למועצה הם זימנו את בר חזות, שהגיע למועצה בערך 5 פעמים בשנתיים האחרונות. עכשיו, המזכ"ל עוד היה חבר קרוב שידע על האובססיה שלי של גלי ויכולתי לצחוק איתו על זה. היו"ר והמנחה לא היו משועשעים בכלל. אז אחרי שהסברתי להם את הסיבה ללמה יש לי 2 שמות משפחה בפנים אדומות לגמרי, שוחררתי מוועדת המשמעת. חשבתם שנגמר? לא! אני הייתי בטוחה שאחרי התקרית הזאת היו"ר הבין שיש לי שם משפחה אחד וזה בר חזות. בר קולפר לא קיימת, אף פעם לא הייתה בר קולפר, וזה סתם איזה שם שקראתי לעצמי כשהייתי בכיתה ח'. אוי, כמה שטעיתי. אחד הדברים המגניבים במועצה זה שכל מי שהיה נציג קיבל הטבות מפעם לפעם על כל מיני דברים שונים. והיו"ר שלנו אחרי כמה חודשים הודיע שמי שרוצה יכול לעבוד בעד לידה של פורים של אשקלון. וכדי לעבוד, אנחנו היינו צריכים לעבור רעיון עבודה. והיו"ר רשם את כל מי שרצה לעבוד. והנה איך שהרעיון שלי הלך. היי, שם בבקשה? בר חזות. לא מופיע לי בר חזות ברשימה. את בטוחה? אני יודעת שרשמו אותי. תנסי אולי עם תף. נופ, את לא פה. תחפשי בר קולפר. אני לא יכולה לתאר כמה נבוכה הייתי.
אני לא יודעת אם מישהו מכם עבר רעיון עבודה, אבל תתארו לעצמכם כמה מפתח זה לנסות להסביר למישהו שאתה רוצה לעבוד אצלו, שהשם משפחה שכתוב אצלם זה שם משפחה של שחקן אמריקאי שהרצתם עד כלות נשמתכם. ברור שלא קיבלתי את העבודה. והמראיינות החמודות יצאו לי בעומק לב לפתוח מייל חדש שיכיל את השם משפחה האמיתי שלי. ומפה לשם הגעתי לזה שהערוץ יוטיוב שלי קוראים חתולה גיקית, אבל זה כבר סיפור אחר, נדבר על זה אחר כך, לא משנה. אז זה הסיפור שיש לי היום. אני מקווה שהבחתי את עצמי מספיק כדי שתוכלו לצחוק עליי טיפה. אם אהבתם את הסרטון ותרצו לשמוע עוד סיפורים כאלה ואחרים, ושתדעו שיש לי המון, אל תעשו ללחוץ על כפתור הלייק ועל להירשם פה, ותלחצו כאן כדי לראות את הסרטון האחרון שלי שבו אני מדברת על כמה שאני שונאת לא לראות. ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי! יש כמה סיפורים באינטרנט שלא כדאי לכם לספר, וזה אחד מהם. כי אני די בטוחה שאנשים מהמועצה יראו את הסרטון הזה אחר כך, ואז יגידו, מה? זה קרה? ומה? השם המשפחה שלך הוא לא קולפר? וואו, שוקינג.